975. החלטת ממשלה. יותר מזה, בתוך החלטת הממשלה כתוב מפורשות שהממשלה מאצילה את סמכותה לשר הביטחון להרחיב או לצמצם את הרצועה הזו מבלי צורך לכנס את הממשלה. נתנו לו סמכות. צה"ל פינה רצועה של 2 קילומטר ב-16 באוקטובר. אחרי שהוא הבין שהרצועה הזאת לא מספקת, הוא הרחיב את הרצועה הזאת ל-3.5 קילומטר. אבל בתוך החלטת הממשלה כתוב 0-5, לא כתוב 0-3.5, זו הכותרת. אבל פינו יישובים עד 3.5 קילומטר. אבל אדוני היושב ראש, אני חייב לקחת אתכם ברשותך, למרות שאתה מקציב לי זמן קצר, שלב אחד אחורה. אין שום, בשום, יושבים פה קצינים בכירים של צה"ל, בשום מקום כותרת פינוי בתי מלון. יש פקודת מרחק בטוח שמאמנים אותנו שנים עבורה. פקודה מסודרת, אנחנו מתאמנים עליה, אנחנו מתורגלים אליה, היא לא מיושמת הלכה למעשה. אנחנו בתוך מלחמה בלי פקודת מרחק בטוח. אתה יודע איך קוראים לפקודה הזאת? פקודת חפלאפ. למה? כיוונו אותנו לבתי מלון. למה? ככה בא להם. למה? ואני אומר את זה כי חלק מהתושבים שלי אולי יכעסו עליי. למה בתי מלון? זה לא פקודת מרחק בטוח של צה"ל. אבל ככה עשו. ודה פקטו, אפשר היה את הרצועה הזאת להעמיק עד 5 קילומטר, בלי כינוס, בלי החלטת ממשלה. כותב הגוף הבכיר ביותר במדינת ישראל, שר הביטחון, מכתב לשר האוצר, ב-12 בנובמבר, ובו הוא מבקש משר האוצר לתת מענק רענון לאותם אלה שהתפנו מאליהם, אותם חבורה נכבדת של אנשים שאנחנו, ראשי הרשויות, בהמלצת צה"ל קראנו להם להתפנות מבתיהם. כי אם לא היינו עושים את זה, וחלילה חיזבאללה היה תוקף בתנועת מלקחיים כמו שהחמאס עשה, אני לא הייתי פה היום. גם שמעון גואטה לא היה כאן היום. לא בטוח שהיינו בין החיים. אז אנחנו ביקשנו מהם להתפנות מבתיהם, לשר הביטחון מוקנה את הסמכות, הוא פונה לשר האוצר, המכתב פה בידיי, ושר האוצר החליט שהוא לא בא לו לשחרר את זה. ואני מדבר עם סמוטריץ', אני. לא אזוב הקיר, לא בגוף שלישי. הוא אומר לי, מי הוא? הוא פוליטיקאי. אני לא מקבל ממנו הוראות. על שר הביטחון. הוא אומר לי, הוא פוליטיקאי. אז ממי אתה רוצה הוראות? מאלוף פיקוד צפון. לא הבנתי, הדרג הבכיר במדינת ישראל המדיני מקבל הוראות מאלוף פיקוד צפון? הוא מסדר את העניינים? עד אתמול שלשום דיברתם על זה שלקחו לכם את הסמכות ופקידים קובעים לכם. עכשיו מבקשים מאלופי צה"ל הוראות. אדוני היושב ראש, זה חלק קטנטן ממה שמתחולל פה בצפון. יש פה 2,500 צימרים. בגליל, היפהפה הזה, הירוק, שאתמול הוא היה מזרח תיכון חדש, כולם סגורים. כולם, גם כשהמלחמה תסתיים, לא יהיו פתוחים. לא כי אני מלין על המצב. כי תראה לי איזה בן אדם יבוא לדובב, לאלמה, לאלקוש, לצימר, כשרוצים לעשות הסדר מדיני דרך הצרפתים, עם ארגון טרור הכי גדול בעולם. כשאומרים לנו קציני צה"ל בכירים שיש המון מנהרות בצפון. מי יבוא אלינו? אדוני היושב ראש, אני אסיים, כי אני יודע שאתם רוצים עוד... יש לי מפעל. דיברנו על מפעלים, ותכף אני אדבר על חקלאות ואני סוגר את הפינה. מפעל נמצא בקיבוץ חניתה. אתם מכירים קיבוץ כזה? מפעל, קוראים לו עדשות חניתה. הוא מייצא 90% מהסחורה שלו למזרח אירופה ולצפון אמריקה. מייצר עדשות לעיניים. אומר לי מנכ"ל המפעל שלי סגור 70 יום. זה לא השיפוי שהמדינה תשפה אותי. אני מפסיד את כל הלקוחות. כי הקוריאנים כבר סוגרים חוזים. עכשיו, שתבינו, זה מפעל לא בגבול, הוא על הגדר. הוא גמר את הקריירה שלו.